Hi guys and welcome to Native Explorer, the YouTube channel that will show you how to travel global but local. היום אנחנו הולכים לעשות צילומים עם פז אגמון ואנחנו הולכים לצלם, מה אנחנו הולכים לצלם? שדה חיטה? אז יש לך לאחל משהו למדינת ישראל? המון מזל טוב, 68 ורק שלום. רק בריאות ושמחה ושלום.